בוקר טוב. ערב ההתרמה השנתי לדיירים המיוחדים של כפר עידוד מתקיים השנה ב-18 בנובמבר במוזיאון ארץ ישראל בשעות הערב. אני קורא לכם לשתף את הפוסט הזה ולרכוש כרטיסים למופע המצחיק של מיקי קם, miki.com, וכמובן למבחר שירים של להקת פוגה קטנה של דיירי כפר עידוד. את הפרטים המלאים כמובן תקבלו בהמשך. בינתיים אתם מוזמנים לשתף, לבוא ליהנות וכמובן לשמור על התאריך. Save the date, 18 בנובמבר, מוזיאון ארץ ישראל, אירוע התרמה השנתי לדיירי כפר עידוד. מצפה לראות אתכם שם, אני כמובן המנחה.